אהלן חברים וברוכים השבים לערוץ שלי ושל דור, הערוץ שבו אנחנו לוקחים אתכם למאחורי הקלעים בנדל"ן בארצות הברית במטרה להראות לכם ולהעניק לכם את הידע, את הכלים ואת השיטות כדי שאתם תוכלו לרכוש גם כן פורטפוליו נכסים מניב ומצליח בנדל"ן בארצות הברית. אז מה יהיה לנו כאן היום? היום אנחנו הולכים לצלול לעומק ל-case study לעסקת בר כמעט ומושלמת, כמו שדור אמר בסרטון שלפניי, היום בשוק של שנת 2025-2026, מאוד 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 קשה לייצר עסקת בר מושלמת, של להוציא את כל הכסף מהשולחן. אבל זאת עסקת בר שכמעט מושלמת, ועכשיו אנחנו נצלול ונעמיק בה, ממש שלב אחר שלב. בגדול, מדובר על נכס 4 חדרים על 2 במרחב DFW, שהמוכרת קנתה אותו בדצמבר 24, שיפצה אותו, היא ניסתה רגע לבצע תהליך בר פליפ עליו, והיא קנתה אותו ב-160 בדצמבר 24, ביצעה תהליך שיפוץ של כערך של $50,000, והעלתה אותו באמצע חודש מרץ למחירה. וכשהיא העלתה אותו למחירה, היא העלתה אותו בשווי של $275,000. המוכרת ישבה חודשיים בשוק, עד חודש מאי, עם ירידות מחיר, ששם סוכמה על 248 מחיר מחירה עם קונה פוטנציאלי, אבל אחרי 3 שבועות שהקונה הזה לא הצליח לסגור בעצם על הנכס בגלל הלוואה שהוא לא הצליח להעמיד לעצמו, הנכס חזר בסוף לשוק. אז בסוף אפריל 25 היא ישבה חזרה בשוק, אחרי שב-248 היא לא הצליחה למכור. מאותה תקופה, מסוף חודש אפריל עד אזור ספטמבר, שאנחנו רגע זיהינו את הסיטואציה הזאת, היא ישבה בשוק עם הורדות מחיר מאוד משמעותיות, עד לרמה שהגיעה למצב שהיא הייתה ב-$217,000 בשוק. אני ודור נכנסנו כאן לתמונה, עשינו את המספרים שלנו, והבנו שהמוכרת, הפעם זו סיטואציה שבה המוכרת במצב בעייתי ולאו דווקא הנכס. אני מחזיר אתכם לאחור, יש 2 סיטואציות שבהן אפשר להרוויח, או שהנכס במצב בעייתי נדרש לעשות add value, או שהמוכרת במצב בעייתי, וזאת ההזדמנות שלנו לנצל את הסיטואציה. מה שקורה כאן במקרה שלנו, אנחנו פנינו למוכרת, עשינו את המספרים שלנו ואמרנו לה, תראי, אנחנו יודעים לקנות את הנכס הזה ב-$160,000. זאת הייתה ההצעה הראשונה שלנו, נמוכה בכוונה, וידענו גם שהיא קנתה ב-160, יש דרכים לדעת את זה, ידענו שזה ישקף להפסד, והבנו שזה כנראה רחוק ממנה קצת. מה שקרה באותו הרגע, היא סירבה, היא אמרה, אני אולי יכולה להתגמש על 205, אבל לא שם, זה כבר בטריטוריית הפסד מבחינתי, אבל אני לא יכולה לרדת מה-205. באותו שלב, אחרי שהבנו אני ודור את השווי שוק האמיתי של הנכס הזה, שהוא עומד על $250,000, וכאן אני נותן נקודה לכולם. יש הבדל בין שווי שוק לפי קומפים וכן הלאה, שאפשר לקבל ושמאות וכנראה נקבל, לבין מה בסיטואציות מסוימות ובחודשים מסוימים ובאזורים מסוימים באמת נקבל מהשוק עצמו במחירה. יש הבדל בין השניים ולכן הדיסוננס הזה. אני ודור עשינו את המספרים שלנו, הבנו שאנחנו ב-250 market value as is כי הנכס משופץ, והיא הסכימה על 205. מה שעשינו זה סירבנו. אמרנו שאנחנו נמצאים ב-160 ואנחנו אולי נוכל לעלות לאזורי ה-168-170, אבל זו ההצעה האחרונה שלנו. אחרי שהצענו את הדבר הזה, היא סירבה, ומה שנקרא אמרה לנו, אני מצטערת, אני לא יכולה. אבל מה שכן ידענו, זה שבדצמבר 25, מה שנקרא חודשיים מהיום, היא אמורה לפדות את הלוואת ההארד מאני שלה. שזאת נקודה מאוד מאוד חשובה, אז היינו בפולו-אפ על הנכס הזה ואמרנו, אל תדאג, אנחנו נעשה לה פולו-אפ עוד 3 שבועות, עוד חודש, נראה אם בכלל זזה. ולמזלנו ולרעתה, המוכרת לא הצליחה למכור את הנכס בתקופת הזמן הזאת. הגענו כבר לחודש אוקטובר, עבר עוד חודש נוסף, ועם עוד הורדת מחיר פגשנו אותה ב-195. היא עמדה בשוק ב-195. ואז נכנסנו לתמונה שוב ונתנו לה עוד פעם את ההצעה שלנו, כשהפעם שיפרנו ואמרנו 170, אנחנו יודעים לקנות את זה בצורה מהירה תוך 14 יום. המוכרת מרוב לחץ ורצון רגע להגיע לפדיון למול ההארד מאני לנדר ולסגור רגע את כל הבעיות שלה, כי אני מזכיר, היו לה כמה פרויקטים במקביל, 5 פרויקטים במקביל. מה שקרה באותו השלב, היא באה ואמרה, תראו, אני מוכנה לסגור איתכם, אבל 175, בסוף נפגשנו באמצע, וסגרנו מחיר רכישה של 172,500. 172,500 על נכס משופץ לחלוטין, ללא דולר, ללא כלום.
לקחנו hard money lending שהגיע איתנו לסגירה תוך 12 יום, זה מה שהיה לה חשוב. החוזה נחתם ב10 לאוקטובר, הסגירה הייתה ב-22 לאוקטובר, והגענו לסגירה. הבאנו הון עצמי שלנו של בערך $22,000, קיבלנו hard money lender ועל $150,000, ועלינו על הנכס. לאחר חודשיים שאנחנו בעצם מחזיקים בנכס והעלינו אותו לסחירות, וזו הייתה תקופת החורף, כי כבר נכנסנו לנובמבר, לאחר חודשיים הכנסנו דיירת לנכס $1,800 סחירות כל חודש, למשך שנה. בשנייה שהחזקנו את הדבר הזה ביד ועברו 3 חודשים מיום ה-hard money, הלכנו ללנדר וביקשנו ממנו בעצם cash out refinance. במהלך הדבר הזה קיבלנו שמאות, הנה שמאות, $245,000 שמאות, אנחנו אמרנו 250 אני מזכיר, $5,000 לפה $5,000 שם לא מפילים עסקה, קיבלנו $245,000, מהם הוצאנו 70%, 70% זה 171 לפני עלויות נלוות, שזה בערך 162, ויש לנו היה לפדות את ה-hard money lender, וכתוצאה מכך עם עלויות החזקה וכן הלאה שהחזקנו באותם חודשים ועלויות סגירה וכו', השארנו בערך $17,000 בנכס. זאת אומרת קצת פחות, אם השווי הוא 250, השארנו קצת פחות מ10%, בערך 8-7.5% משווי הנכס בקירות. וזאת עסקת בר שבה ניצלנו סיטואציה של מוכרת, סיטואציה אישית, מצב אישי, ולא מצב של הנכס עצמו, אבל זה היינו אח בהקשר הזה, והרכבנו, הלבשנו רכיב מימון של hard money lender כדי להגיע מהר לסגירה ולתת פתרון, הכנסנו את היכולות שלנו להביא דייר ולהיות צודקים במחירי הסחירות שמאפשר יחס DSCR כדי להוציא 70%, הוצאנו 70%, וכתוצאה מזה השארנו רק $17,000 בקירות, בערך, פחות או יותר, זה המספרים. זה משמעותי מאוד מאוד מאוד. דרך אגב, עולם ה-cash flow נשאר לנו בערך $200 cash flow, $150 cash flow, זה כלום. אנחנו לא מסתכלים על ה-cash flow בעולם הזה של הבר. דרך אגב, אנחנו גם נדבר על Creative Finance בהמשך הדרך, אבל כאן מה שחשוב לנו להסביר זה כמה דגשים עיקריים. יש דרך לנצל סיטואציה של מוכרים, לא רק בהקשר של סיטואציה של מצב הנכס. 2, החשיבות של לדעת לחבר את כל רכיבי המימון, כל רכיבי הניתוח, הבנה של המספרים עצמם. ו3, להיות עקביים, לבצע פולו-אפ. אם תשימו לב, הרכיב המרכזי שהיה כאן זה ביצוע פולו-אפ, להיות עיקשים במובן מסוים, אבל להיות גמישים גם בשלב הכרעה, שנדרש להכריע ולסגור רגע את העסקה. אלה הדגשים העיקריים אליכם. אבל גם פה, אם תשימו לב, ובניגוד לכל החלומות והדברים ברשת, גם כאן בעסקה כמעט ומושלמת, שלא השקענו בה שום זמן בגדול, לא שיפוץ ולא כלום, גם פה השארנו כסף בקירות. וזה מה שחשוב לי לתת רגע כדוגמה אליכם. הכסף בקירות כנראה יישאר. השאלה כמה יישאר, באיזה יחס וכן הלאה, זה בסוף אנחנו בהקשר שלנו, כשאנחנו מנתחים את העסקאות, חשוב שנדע לעשות את זה בצורה נכונה. מקווה שלמדתם וקיבלתם ערך מאוד משמעותי. שימו לייק ועוקב, תשתפו עם חברים, ועד לסרטון הבא נתראה.